Linda melodía. גבירותיי ורבותיי, הזוג הבא, שוב, עוד פעם אנחנו רואים זוגות ש... כמו בחיים, זוגות שנפרדים והם מוצאים להם בני זוג חדשים. אז גם פה, רקדן ותיק מופיע מהקונגרס הראשון. יש, אני חושב שרק אחד כזה יש, אם אני לא טועה, בקונגרס שלנו. יש לו להקה, יש לו בית ספר, הוא מטייל בכל העולם. ובמהלך מאוד חכם לטעמי, צירף עליו את הרקדנית הכי מדהימה שאני מכיר. בואו נקבל בבקשה את תמיר ואנסליה! ולתמיר!